מסע בספינה חלל קטנה בשמיים מתבונן חבורת איינשטיין קדימה תעלו להציעה תתכוננו זה יהיה כל מסקרן חבורת איינשטיין יוצאים למשימה תתחילו בספירה 5, 4, 3, 2, 1 כולם לטיל שלנו מנוע מפעילים תעלו לנסיעה תתכוננו זה יהיה קומץ הקרה חבורת איינשטיין קדימה בואו נזור חבורת איינשטיין זקוקים לאחר חבורת איינשטיין